כאילו הרבה פעמים מרגיש לי שאנחנו מעבר לחברים. וזה מלחיץ אותי. מה זאת אומרת מעבר לחברים? מעבר לחברים. מה? שהחיבוק שלנו הוא לא חיבוק חברי. אז מה הוא? הוא מעבר לחברי. מה הוא? הוא מעבר לחברי. די, אל תוציא ממני דברים ש... לא, אני רק מנסה להבין. שהרבה פעמים מרגיש לי. אבל זה כיף לך? כן. נו, אז מה הבעיה? אני מפחדת, כאילו... כאילו מה? הרבה פעמים זה לא אמיתי שפתאום יכול להיות לך טוב עם מישהו פה בתוך הבית. נו. אחרי תקופה כל כך ארוכה. אז תביני. מזה אני מפחדת. אבל תביני אבל כן. מה? לא יודעת. פעם ראשונה שאין לי מה להגיד. לא יכול להיות. לא יכול להיות. הנה זה קורה עכשיו. אין מצב. שאני זאת את? מחייכת במבוכה ו... זאת את? כן, זאת אני, זאת טרוניה. אז מה אבל או זה עושים? אמא? איתי אבל איתה. מה אתה מציע לעשות? מה את? אין, אתה כאילו, אבל החיים שלי פה בבית הזה. סתם. מה סתם? מה סתם? לא, כלום, סתם, אני באמת אומר לך, אם את לא כאן, אני כאילו חצי בן אדם. לא. כן. לא. כן. אני נבוכה. שמתי לב. לא רואים? זה אבל כיף סוף לראות אותך ככה. נבוכה? אני אבל לא אוהב לראות בך צער ולהיודעים לי שאת לא אבל מראה בבית. זה כיף. זה הכי כיף. רק אתה זוכר לראות את זה. לכבוד לי.